זה נתחיל. שלום לכולם, ערב טוב. אנחנו נדבר היום על דבר מעניין שנקרא שיטת הסלאמה, או סלאמי. הנקניק, איך קוראים לו? סלאמי או סלאמה? סלאמי. סלאמי עם, עם חיריק. בסדר, אז אנחנו נדבר על שיטת הסלאמי. מה זה שיטת הסלאמי? היא שיטה שיש מכנית גם שיטת השלבים. כל זה דבר סלאמי זה נקניק, מי שמכיר, שמקורו באיטליה. העיקרים מאוד אהבו אותו כי אפשר לשמור אותו בטמפרטורת החדר. הנקודה העיקרית שלא אוכלים סלאמי ככה. סלאמי חותכים אותו לפרוסות, וזה הרעיון. זה רעיון שבעצם התחיל מרוסיה, שיטה לא מה שנקרא יהודית, סטליניסטית, מה שנקרא מתקופת סטלין, שהשתמשו בה לכבוש יעדים, לכבוש מדינות, גם רעיונית. זאת אומרת, אם אני רוצה לשכנע אדם מסוים ברעיון שלי, או רוצה לכבוש אזור מסוים, או להשיג יעד מסוים, אני כובש אותו בשיטת הסלאמי. זאת אומרת, קטעים קטעים, או פרוסות פרוסות. ואנחנו נשתמש בזה לחיים שלנו, כי כל אחד מאיתנו יש לו איזשהו יעד מסוים שהוא מעוניין לכבוש, איזשהו דבר מסוים שהוא רוצה להגיע אליו, ואנחנו נשתמש בשיטת הסלאמי, זאת אומרת, אנחנו נחתוך אותו לחלקים חלקים, ננסה לבחון אותו piece by piece, מה שנקרא, רגע בפני רגע, יש דברים שהם גדולים מדי עליי בהתחלה, אבל אם אני אפרק את החלקים קטנים, זה יהיה הרבה יותר נורמלי, אני אוכל להתמודד איתו, ובטווח רחוק אני אשיג את היעד שלי. טווח רחוק, כמובן היא גם יעד כמו ימי הזקנה שאני אגיע אליהם וכן הלאה. אמר לי פעם איזה אדם שהיה להם פגישת מחזור, זקנים, זקנים. והם שהגיעו לפגישת מחזור, הוא אמר, אני לא מאמין, יש כל כך הרבה פיליפינים שהייתי בכיתה ואני לא זוכר. זאת אומרת, ברור שהאדם הוא לא, הוא מתקדם וצריך עזרה לפעמים. אז העזרה הזאת של שיטת הסלאמי היא שיטה בהחלט טובה שתוכל לעזור לנו להתמודד עם כל מיני דברים ולו קשים, כמו לא לאף עם ישראל, באמת אובדן מסוים, לא לאף עם ישראל, לא... כן, היה פעם איזה בגלה אחד שהלך לבית הקברות, עכשיו התייפח על קבר של בגלה אחר, אז ניגש אדם, אמר לו, אתם משפחה? אמר לו, כן, היינו כאחים. אבל הנקודה העיקרית היא שהשיטה הזאת, שיטה סלאמי, אנחנו ניישם אותה לכל מיני אפיקים בחיים, ונראה איך להתמודד איתה. אני אומר את זה לכולנו מכיוון שהשלב הראשון, השלב הראשון שיהדות טוענת בעצם משיטת הסלאמי, שהאתגרים שאתה מקבל הם לא אתגרים שבהכרח אתה בחרת אותם. זאת אומרת, יש פסוק ששמעתם אותו מני עשרות פעמים, רבות מחשבות בלב איש ועצת השם היא תקום. פירוש הדבר שאנחנו נראה הרבה מאורעות בחיים, יהיה לנו הרבה מאוד רצונות בחיים. אנחנו נחשוב שאנחנו פועלים. בפועל יש, כביכול נקרא לזה, עצת השם, יש תוכנית אלוקים שהיא בסוף תצא לפועל, לא הרצון שלך. אתה יכול לעשות תכנונים, מה שיצא בפועל כביכול לא קשור אליך. אתן לכם דוגמה פרקטית שאתם מכירים אותה מהתנך. היה בחור בשם יוסף, בן של יעקב, היו לו אחים. יוסף בשלב מסוים מתחיל לחלום חלומות. ספר את זה לאחים שלו, תשמעו, אני רואה חלום, 11 כוכבים, שמש וירח משתחווים לי, ובינינו אני אומר לכם, אתם הכוכבים. אתם עוד רגע משתחווים לי. האם קצת התחילו להתעצבן, בכל זאת הוא אח הקטן, מה תופס לנו גובה, מי ישתחווה לו? אנחנו נגרור שבחיים, לא רק אנחנו, אף אחד לא ישתחווה לו. והם זורקים אותו לבור, מוכרים אותו לישמעאלים, מורידים אותו למצרים. הם היו בטוחים בזה שאנחנו נוריד אותו למצרים, קברנו אותו. בזה שאנחנו מורידים אותו למצרים כעבד, 100% הוא לא יעלה לזה דרגה. עבד זה דרגה נחותה. שום עבד לא קם ופתאום יתהפך על יוצרו. הוא עבד, יהיה עבד. בפרט שמכרו אותו לשר הטבחים, שר הטבחים זה היה השוחט של מצרים, אין סיכוי שהוא יוצא משם בכלל חי, בטח לא איזשהו משנה למלך. ודווקא בגלל זה, דווקא בגלל שמכרו אותו לעבד, ודווקא לשר הטבחים, הוא הרי נזרק לכלא, פותר את החלום שר הטבחים, בסופו של דבר המעגל מסתיים כאשר כל האחים מגיעים למצרים, והם משתחווים לו, למרות שהם לא יודעים בכלל שזה הוא. זאת אומרת, התוכנית האלוקית הייתה שהם השתחוו לו, הראיה שהקדוש מקדים לו את זה בחלום, הם חשבו, הנה, אני אעשה שזה לא יקרה. אם בורא עולם סימן שזה יקרה, זה יקרה, נקודה. לא משנה מה תעשה, לא משנה מה תרצה, בום. סופו של דבר, מה שצריך לקרות יקרה. בסדר? אז מבחינתנו, זו נקודה ראשונה, אתם עוד דוגמה אחת קטנה. משהו יותר בתקופת התלמוד, היה אחד כאילו יוסף מוקיר שבת. זה סיפור שלו, סיפור מאוד קלאסי בתנך, בגמרא, גמרא מסכת שבת, מספרת שהיה איזשהו אדם לא יהודי, מאוד עשיר, מאוד עשיר. יום אחד החוזים בכוכבים אומרים לו, תשמע יקירנו,
כל הכסף שלך הולך לעבור ליוסף מוקיר שבת. יוסף מוקיר שבת, אדם דתי, כולו מתוק כזה, מלא ילדים, דלפון, חי מהיד לפה. כל הנכסים שלך הולכים לעבור, הוא מחוזים בכוכבים, הולכים לעבור אליו. הוא אומר, בוא נערך, אולי הוא ישתלט עליי, אולי הוא יעשה, לא יודע מה, יקנה את בורסת המניות, ישתלט על המפעל שלי, מה שאני אעשה, ימכור הכל, יחזיק את זה ביעלום אחד, אבן יקרה אחת, אני אשמור את האבן הזאת כי בבת עיניי, בחיים לא יוציא את האבן הזאת ממני. לא ביד, שם אותה בכובע שלי, בכובע, לא, יו, הכובע, אני הולך לישון עם הכובע, הולך עם הכובע, לא יודע, עם הכובע. כך הוא עשה, מכר את כל נכסיו, עשה הכל, שם את זה באבן אחת יקרה, זה כל הממון שלו, הלך עם הכובע, לא מוריד את הכובע, לא מוריד את הכובע. יום אחד עובר על איזה גשר, ברוח, נעיפה לו את הכובע, הכובע, טי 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 טי, נופל באיזשהו נהר, מגיע דג, אוכל את הכובע, דייגים תופסים את הדג, מביאים אותו לשוק, כבר השוק כבר מאוחר, עוד מעט שבת, הם יוצאים דג למכירה, מי רוצה לקנות דג, עכשיו כבר כולם קנו את צורכי השבת שלהם, אף אחד, ופתאום הם אומרים, רגע, אולי יש אדם אחד, הוא כאילו מה שקרה, בעת רפל שבת, עת רפל שבת, אתה אומר לו משהו שבת קונה, לא, שמה. אמרו, קוראו לו יוסף, בוא נלך אליו, אמרו לו, יוסף, אתה רוצה לקנות את הדג הזה? הוא כבר קנה דגים לשבת, יש לו הכל, אבל אמרו לו, לכבוד שבת. הוא שמע, לכבוד שבת, תן, תן, קנה דג ענק, יש לו בר, קנה דג ענק, קנה, שלום על ישראל, קנה. פתחו את הדג לנקות אותו, מצאו את האבן היקרה, הופה, התעשר ויפה. אתה רואה פעם, עצת השם היא תקום. הוא תרגוז, תכנן, אני אעשה הכל שהוא לא יקבל את הכסף, אם זה סומן שזה יקרה, זה יקרה, נקודה. וככה זה תסריטים שלמים בחיים שלנו גם, לדעת לפחות לא להתאכזב שהדברים לא הולכים כמו שאתה רוצה, כי מה שצריך לקרות זה מה שיקרה. אנחנו צריכים להתמודד עם האתגרים, אבל התוצאה בסוף לא תהיה בידיים שלנו. בסדר? אז בואו נתקדם. אותו דבר, דבר אחרון, אותו דבר פרעו, כן? פרעו אומרים לו החוזים בכוכבים, תראו שזה דבר מעניין שהגמרא אומרת שיש בחוזים בכוכבים כן אמת. זאת אומרת, באסטרולוגיה יש מידה מסוימת של אמת. אולי זה לא צודק ב-100%, אולי זה ודאי לא נבואה, אבל הנה, כמו שהחוזים בכוכבים אמרו לאותו גוי שהכסף שלו יעבור ליוסף, הם ראו פה משהו. אותו דבר החוזים בכוכבים אומרים לפרעו, תדע לך, הולך להיוולד מושיען של ישראל, והוא הולך ללקוט על המים. הוא הולך, מה שנקרא, לקבל מכה מהמים. הם ראו, שהכוונה היא, הם לא ראו את זה במפורש, אבל הם ראו את מי מריבה. הרי משה רבנו נכנס לארץ, למה? הוא היה אמור לדבר לסלע, היכה לסלע, יצאו מים, אז זה המכה שהולכת להיות. אז הם ראו משהו, הם לא ראו משהו ברור, הם ראו מים, מושיעה של ישראל, זה לא הולך ביחד. כמה שכך, פרעו מחליט למנוע מהיוולדותו של מושיעה של ישראל, כל הבן הילוד, היור התשליחו. מעניין שהוא לא חשב על שבת יכול להיות מושיעה של ישראל. טוב, אבל לצורך העניין זרק את כל הבנים, שלום לישראל. זרק את כל הבנים ליאור. סיפרתם את זה שהיה איזה אחד הגיע לפאב. אומר לו, הברמן, תן לי משהו חזק. תן לי משהו חזק. אמר לו, הברמן, מה קרה אחי, מה קרה? דבר, דבר. שבור את הלב. אומר, אני רבתי עם אשתי, והיא אמרה לי שהיא לא תדבר איתי חודש. חודש. אמר לו, הברמן, אחי, סליחה שאני הולך את זה. זה לא כזה נורא, אבל לא כן, פשוט החודש נגמר היום. אז לצורך העניין, טוב, במקרה שלנו, פרעה זורק את כל הבנים, כל הבן, הילוד, היאור, התשליחו, המטרה היא מניעת תקומתו של מושיען של ישראל, שלא ייוולד בכלל, שאם ייוולד ישר ביאור, נגמר, סתנינים, נגמר. ודווקא בגלל שהוא הורה את ההוראה הזאת, כל הבן הילוד היאור תשליחו, יוכב את אמא שלו שמה תיבת הגומה, שתה לה לאיתה בנילוס, מגיעה בתיה בת פרעו, לוקחת את התיבה, מביאה אותו הביתה, ופרעו נאלץ, בעל כורחו, במודע או לא במודע, לגדל את מושיעה של ישראל על הברכיים שלו. עשה לו דגידן, דגידן ככה, משה רבן, גידל על הברכיים שלו, תבין איך בורא עולם סובב את כל הסיפור, אתה רוצה להרוג אותו, אני אדע כך שאתה תגדל אותו, מה שנקרא. ואתה תטפח אותו, וזה יהיה המקום הכי טוב למשה רבנו, כי הוא הרי אמור להיות מנהיג של עם, אז הוא אמור ללמוד כל מיני תכסיסים, כל מיני הליכות, גינוני מלכות, אתה יודע, שזה אתה פה. אז גינוני מלכות, שמע, הוא צריך מנהיג של עם, תן לו את הכבוד, איפה הוא ילמד את זה? איפה הוא ילמד? הוא עבד במצרים. גם אם הוא לא יארגו אותו, הוא עבד במצרים, מי ילמד את זה? בבית של פרעה, האוניברסיטה הכי טובה לדבר הזה, וכך היה.
אז לצורך העניין מבחינתנו זה ללמד אותנו שככה כל העולם הולך. אל תתרגש ממה שאתה רואה. לפעמים אתה תראה אנשים שיכריזו הכרזות, אנשים שיצהירו הצהרות, לא צריך להתרגש משום דבר. מה שמגיע לך אתה תקבל, מה שאתה אמור לקבל אתה תקבל. הנקודה העיקרית שלך היא להתמודד. ולהתמודד זה כן בבחירה שלך. ולכן להתמודד זו הדרך של שיטת הסלמי. שיטת הסלמי פירוש הדבר, אני חותך את זה לחלקים קטנים. ככה מסופר במדרש בפרשה של השבוע. ואני אקרא לכם את המדרש. המדרש אומר כך. רבי חנין דה ציפורין, במקום שקרא ציפורין, פתח ואמר, בכלולית זו של אפר. הוא ראה כלולית של אפר. כמו הר כזה של אפר. מי שטיפש, מה הוא אומר? מי יכול לקצות את זו? מי יכול כביכול לפנות את הכלולית הזאת? זה כלולית, כלולית, איך אפשר לפנות את זה? מי שפיקח, מה הוא אומר? הרי אני קוצץ שתי משפלות היום. אני לוקח שתי כפות או כף של זה, אני מוציא. שתי משפלות מחר, עד שאני קוצץ את כולה. כך מי שטיפש אומר, מי יכול ללמוד את כל התורה? נזיקין 30 פרקים, כלים 30 פרקים. פרקים הכלל הפרקים של משניות או גמרא. מי שפיקח מה הוא אומר, הרי אני שונה שתי הלכות היום. אני לומד מה שאני יכול היום, קצת. היום אני יכול, אני אעשה את זה. מחר עוד שתי הלכות, עד של, בסופו של דבר, עד שאני שונה את כל התורה כולה. זאת אומרת, כלל ראשון הוא אומר, תלמד. אם אתה ניגש לאיזשהו הר גבוה, שבור אותו. פרוס אותו לפרוסות. ככה כל דבר שיש לכם בחיים. לא משנה מה דאגה מסוימת. אדם חי בדאגות. עכשיו, רוב הדאגות, אני דיברנו על זה פעם, רוב הדאגות הן דמיוניות. רוב הדאגות הן שייכות לתסריט שאתה כותב אותו. אם אני אתמקד רק בהיום, היום זה לא כזה נורא. הפחד שלי, כן, אבל הרב, אם, ואז 3 נקודות. והוא מתחיל, אם יהיה ככה ויהיה ככה, והוא כותב סרט שלם, שעוד לא היה ולא נברא, ומן הסתם גם עוד לא יצא לפועל, אתם תראו. רק הנקודה העיקרית היא שפה אדם צריך לדעת לחתוך את התסריטים. אני כתב לעצמי כמה כאלה עצות בשביל עצמי, כן? גם אני... כתבתי לעצמי מרשם כזה לאושר. יש לי ידיד שהביא לי סדרת ספרים שהוא הוציא, רב אהרון פרידמן, אדם מאוד מאוד נחמד. אחרי מהדברים ראיתי אצלו. מרשם לאושר שהוא כתב. א', לעשות כל מה שאפשר כדי לשנות את מה שאתה רוצה ויכול לשנות. לעשות הכל, מה שאתה יכול כדי לשנות. מצד שני, ללמוד להשלים עם מה שאין בידך לשנות. ולא להיאבק בו ולשרוף שב אנרגיה, וזמן. זאת אומרת, לנסות כן לשנות, ותעשה את המקסימום. כי אם אני לא אעשה את המקסימום לשנות, אני אכעס על עצמי בסופו של דבר. זאת אומרת, עוד 5 שנים, 10 שנים, אם אני אגלה שלא השגתי את מה שרציתי, אני אכעס על עצמי אם לא עשיתי את המקסימום. אם עשיתי את המקסימום, אז זה הרגשה כאילו, אתה יודע מה? אני עשיתי את שלי. אז לא הלך לי. לא רצה, הקדוש ברוך הוא לא רצה. אבל אני מרגיש שלם עם עצמי. אם אני לא אעשה את המקסימום, יהיה לי תמיד ייסורי מצפון, אולי יכולתי לעשות ולא עשיתי. מצד אחד. מצד שני, יש דברים שאתה לא יכול לשנות. זהו, ככה זה. ואת זה תלמד לקבל. את זה תלמד לקבל. פעם דיברנו על זה על התפילה של אנונימוס, אלכוהוליזם, זה אותו דבר, אתה מכיר את זה, לא משנה. הקדוש ברוך הוא עשה את העיניים של האדם קדימה, כדי שאדם מסתכל קדימה, רק קדימה. אתה יכול להסתכל מדי פעם אחורה, כדי ללמוד מטעויות של עבר וכן הלאה, אבל אדם לא יכול ללכת קדימה כשמסתכל אחורה. בסדר? תזכרו את זה. העיניים שלך הם קדימה. להסתכל קדימה. אוקיי, מה שהיה היה, אני רוצה להסתכל קדימה. מדי פעם אתה יכול להסתכל אחורה כדי ללמוד מטעויות, אבל להתקדם קדימה. להתקדם קדימה, פירוש הדבר, שימו לב טוב, יש הבדל בין להיות מגיב לבין להיות יוזם. מה ההבדל? למשל, סתם, אני גר באיזה בית, נגיד, קצת מצ'וקמק. ואני כל יום עובר בבית, אני אומר, איזה הזנחה, איזה הזנחה. אם אחד הדיירים ייקח יוזמה, וואלה, אני איתו. אני איתו! אחד אומר לי, הרב, אם היה לי אישור תורה ליד הבית, תאמין לי, הרב, מישהו יבוא, יצא לי לבוא, הייתי בא. הייתי בא! זאת אומרת, הוא אומר ככה, אם יהיה, אני אגיב. אם אתה רוצה להתקדם, אתה חייב להיות יוזם, לא מגיב. תבדקו את כל המצליחנים הגדולים בחיים, הם היו יוזמים, לא מגיבים. הם לא חיכו שהישועה תבוא אליהם. בבקשה, תבוא, חבר, אני מחכה לה. אם היא תבוא, אולי אני הולך, אולי אני הולך. יקירי, זה לא עובד ככה. אתה חייב להיות יוזם. יוזם, הכוונה היא, גם אם עשית טעות, תדקן. איך מישהו שלח לי את זה? אני לא יודע אם אני סיפרתי את זה, לא. אבל מישהו שלח לי את זה ככה, הוא כתב מכתב לארוסתו, תראו איזה יופי. אני מרגיש כה בודד, ועזוב, מאז שביטלתי את האירוסין שלנו, חשבתי וחשבתי, ואני יודע שאתה, אני לא יכול לחיות בלעדייך. הייתי טיפש. אף פעם לא,
אף אחד לא תשתווה למידות המיוחדות שלך, האופי המיוחד שלך, חוכמתך, העדינות שבך. בבקשה, סליחי לי. אני אוהב אותך. שלח לעולמים, מושיקו. נון ב', מזל טוב לזכייה בלוטו. זאת אומרת, כשהיה לך את זה ביד, לא יזמת. עכשיו, אחרי שיש לך, אתה מבין, אולי עשיתי טעות, רק שנייה, רק פה, אני עכשיו מוכן, מה שתרצו. אז לצורך העניין, אני אומר את זה לפני כן, תהיו יוזמים, אל תהיו מגיבים. מגיבים זה נחמד, אבל לצורך העניין, תיזום. תיזום, כי איך שהוא, אנשים מצליחים, תבדקו אותם, תמיד היו יוזמים. תמיד היו יוזמים. יש לנו את האפשרות להתמוטט או להתמודד. זה האפשרות שלך ביד. אתה יכול לבחור את זה או את זה. התקשר אליי מישהו אתמול, הייתי בדרך בנסיעה, סובל מפחדים. פחד. יש כל מיני סוגי פחדים. יש פחדים מוצדקים, יש פחדים פחות מוצדקים, יש פחדים שבאו לו משום מקום, פתאום ראה איזשהו דבר מסוים, חדר לו פחד, אני לא אפרט לכם מה הפחד שלו, כי זה באמת לא ראוי לקהל הקדוש. אבל תפס אותו פחד מאוד מאוד גדול, כבר 3.5 שנים סוחב אותו, וצריכים להבין דבר אחד בפחדים. פחדים זה לגיטימי. פחד זה גם אותם אותיות של דחף. הפחד תפקידו לדחוף את האדם, לגרום לו לעשות משהו, לשנות משהו. הרב שלום שבדון זצ"ל היה לשיעור במנחה של שבת, בצהריים של שבת, חבר'ה צעירים, בחורים. והיו מגיעים חבר'ה, והוא היה מכיר אותם. שבוע אחד בחור אחד לא מגיע. שבוע שני גם כן לא הגיע בחור. שבוע שלישי מופיע בחור. שואל אותו הרב, איפה היית? התגעגעתי לך, מאמי. אומר לו, תראה כבוד הרב, הרב לא יבין. מה, תספר לי, אני לא יבין. אומר לו, הרב, עזוב אותך, אתה לא בעניינים האלה. מה דבר, נו, אני כמו אח שלך. אומר לו, הרב, אתם איזה כדורגל? אומר לו, הרב, תסביר לי, אני אדע. אומר לו, הרב, אתה לא יודע, אתה לא יודע מה זה כדורגל, אתה לא תבין איזה ניסיון היה לי. אומר לו, הרב, דבר, תסביר מה זה כדורגל. אומר, יש 11 שחקנים מול 11 שחקנים. אתה צריך להבין, אימפריה כמו אנגליה, ברזיל, בלי כדורגל הם כלום, הם כלום, ליברפול, הרב. עכשיו, יש כדור באמצע, צריך להכניס את הכדור לשער. אמר לו, הרב, אני, סליחה שאני לא מבין, אבל השער קטן או גדול? אמר לו, אחי, השער גדול, ברוך השם, בטח, לא יודע, 2.5 מטר, גדול. יותר או 3, כמה השער? 7. גם אני יודע מה זה כדורגל. 7 מטר, וואלה. אז מה הבא להכניס גול, אני לא מבין, סתם? בקיצור, עד עכשיו הזרקתי עם שוערים, אני אומר את האמת, עכשיו אני לא יודעת מה זה בעצם, כן. בקיצור, אומר לו הבחור, כבוד הרב, אתה לא מבין, שער ענק, 7 מטר. רק הבעיה העיקרית, יש שוער, והשוער עומד בשער, כאילו, והוא לא נותן לכדור להיכנס. איך קוראים לשוער באנגלית? יש שני שמות, אחד, איך? גול קיפר, נכון? ויש בארצות הברית, קוראים לזה גולי. במילה גול, כי אם הוא לא, אז הוא חטף את הגול, אבל גולי. אז לצורך העניין, השוער בשער הוא זה שמונע את הכדורים מלהיכנס. מצוין, אומר לו הרב, שאלה אחרונה, תגיד לי, השוער הזה, כמה זמן הוא נמצא בשער? כאילו זה משמרות 24 שעות, כאילו זה עמדת שמירה? אומר לו, לא, אח שלי הרב, אתה לא בעניין לי בכלל, אחרי 1.5 שעה, נגיד הערכה פה ושם, הביתה. אומר הרב, אז מה הבעיה שלכם? שהקבוצה תבוא אחרי 3 שעות. 4! בליינד הלך! קח את הכדור, תכניסו בשער, נצחו אותם לדורי דורות. אמר לו הבחור, כבוד הרב, אני רואה שאתה בכלל לא בתמונה. כשהמשחק נגמר, אי אפשר עוד לשנות. כשהמשחק נגמר, אי אפשר עוד לשנות. אמר לו הרב, ישמעו אוזניך מה שפיך מדבר. כשהמשחק נגמר, אי אפשר עוד לשנות. כשהמשחק של החיים נגמר, אמר לו, גם אי אפשר לשנות. אז אל תדחה למחר מה שאתה יכול לעשות היום. יש לך שיעור תורה, כל הכבוד לדברים אחרים, יהיה זמן לכל דבר, אל תפסיד לפחות את הדברים הרוחניים שהם ילוו אותך לנצח. לעניינו. מה זה קשור אבל? פחד. יפה, פחד זה דחף, נכון. אז לצורך העניין, פחד יש לו את האספקט החיובי שלו, אבל מצד שני, תקשיבו טוב, יש דבר שנקרא מעגל קסמים. כשאני מדבר על שיטת הסלאמי, לחתוך דבר מסוים, אז תבינו מה כמובן לחתוך. יש מעגל קסמים, שחזל מגלים לנו, שכל פעולה שאתם עושים, אם תתמידו בפעולה הזאת, היא תתחזק. למשל, כמו מצווה גוררת מצווה, עבירה גוררת עבירה, אתה עושה פעולה מסוימת, אותו סוג של פעולה מתעצם. למשל, יש מושג של כבוד. כל הרודף אחרי הכבוד, הכבוד בורח ממנו.
כל הבורח מהכבוד, הכבוד רודף אחריו. זאת אומרת, זה כביכול פעולה הפוכה. הוא לא רוצה את הכבוד, אבל הוא יקבל אותו ככה במנה טובה. אם הוא כל כך רוצה את זה, זה יברח ממנו. אותו דבר הפחד. הפחד עובד באותה צורה. אם אתה בורח מהפחד, הפחד ירדוף אחריך. אם אתה תרדוף אחרי הפחד, הוא יברח ממך. מה הכוונה? תקשיבו טוב. אדם מפחד למשל מכלבים. סתם דוגמה, מפחד מכלבים. כאילו הוא לא... מה יקרה אם אני אסגור אותו בחדר אחד עם חמישה כלבים? עכשיו, הוא ייכנס לפאניקה, נכון? כאילו, לא! עכשיו נגיד, כלבים מדהימים, לא תגיד עכשיו איזה רוטוויילרים שלא אכלו שנתיים ו... הם כלבים נורמלי, אפילו גדולים כזה סתם, באמת כלבים, אבל הם לא נושכים, והם יבואו, ירחרחו אותו, ילקלקו אותו, תקשיבו אותו. אם אני שם את הפחד שלו על סקאלה, מ-0 ל-10, מ-0 ל-10, אז בואו נגיד בהתחלה, איך שהוא נכנס, הוא היה ב-60, הכלבים מתקרבים אליו, 80, 90, מרחריכים אותו, 100! יופי. מה יקרה אם הוא ימשיך להיות שם? זה ירד. תקשיבו טוב. לכל סיוט יש את ה-C שלו, ואז זה יורד. אם הוא יישאר שם 3 שעות עם הכלבים האלה, הוא כבר יגיע כמעט ל-10. הוא יהיה מסוגל אולי אפילו כמעט לגעת בהם. אם אחרי נעשה אותו תרגיל, הוא כבר לא יגיע ל-100 בכלל, יגיע ל-80. אם אני אעשה לו עוד יום ככה, שבועיים של תרגולים, כל יום 3 שעות עם הכלבים הללו. בסוף השבועיים נגמר הפחד. אין פחד יותר. אין, נגמר. הוא יתרגל. זאת אומרת, יש תכונה בגוף האדם, שהקדוש ברוך הוא טבע את זה בתוכנו, שאנחנו לא נהנים מסבל, בדרך כלל, רוב האנשים. אז הגוף ידחה את זה. אז אני יכול להגיע לפיק מסוים C, ואז ירד. לכן כל דבר שאתה רוצה בחיים, אתה צריך לעבוד בצורה הזאת. למשל, יש לו פחד מעמידה מקהל, פחד מדברים מסוימים. אני חייב לפרוס את זה לפרוסות קטנות. תתחיל קצת לעבוד. או בדמיון, תדמיין שאתה עומד מול קהל. הנה, אתה מרגיש את הפחד, לא קרה כלום. תחזיק מעמד, עדיף שמישהו ילווה אותו, כמובן. אתה עובר את הפחד, מגיע לסי, זה ירד לך. כל דבר בחיים, תעבור את זה. לכן אני אומר את זה לכולנו, כי כל אחד מאיתנו שלו איזה פחד מסוים. פחד מלהתחתן, פחד מלהתחייב, פחד מקשר חדש, פחד מעבודה חדשה. לא, כל אחד עם הפחד שלו, אתה תעבור את זה, אם אתה, מה שנקרא, תהיה עקשן בזה. המדרש אומר על זה, אני תכף את המדרש שאתם תבינו מה הכוונה. המדרש אומר ככה, רבי יוחנן ראה כיכר תלוי באווירו של בית. אתה רואה איזה כיכר תלוי באווירו של בית. מי שטיפש, אומר המדרש, אומר מי יכול להוריד את זה? איך אפשר? זה גדול מדי, אי אפשר, לא שייך להגיע לזה. מי שפיקח אומר, והלא אחר כלאו, הרי מישהו תלה את זה. כמו שהוא הצליח, גם אני יכול. אין סיבה בעולם שאני לא יכול לעשות את זה. לכן אומר המדרש, אלא מביא שני קנים, מספקן זה לזה, מורידו. כך אותו דבר, מי שטיפש אומר, מי יכול ללמוד תורה, מי שבליבו של החכם, זאת אומרת, תשמע, זה אדם חכם, הוא גאון, צדיק, או, מה אני הרב, אני כולי, הפרעות קשב וריכוז, אני כולי. אז זה לא נכון, זה לא נכון, זאת אומרת שהרי הוא, מי שפיקח אומר, והוא לא מי אחר למדה, הוא גם הרי למד ממישהו, ומישהו למד ממישהו, אז אם הם הצליחו, למה אני לא מסוגל להצליח? אז פחד זה לגיטימי. רק להשתמש בפחד לדחף מסוים, לפרוס אותו לפרוסות קטנות, לראות אם זה אני מסוגל להתמודד, אני אעלה עוד שלב, עוד שלב, עד שאני מסוגל לגמרי לעבור את המבחן הזה. רק יש לנו בעיה אחת פה. הבעיה העיקרית בדבר הזה, זה תכונה בנפש האדם, שאני ראיתי אותה, אני מאוד התרגשתי, שזה נכון. האדם מפחד להתאכזב. האדם מפחד להפסיד. אדם מפחד שמה שנקרא יזרקו אותו, לא ירצו אותו, הוא ינסה משהו והוא לא יצליח בזה. ולמוד דווקא במצבים כאלה שאתה בא בלי לצפות, אתה הכי מצליח. כשאתה אומר, אין מה להפסיד, מה שיזרקו עליי, שיעשו לי, ואתה דווקא ככה מצליח. ככל שאתה מתכונן יותר, לא בהכרח אתה מצליח. היה סיפור מאוד רגש אותי על בחורה שהיא... זה היה בעיירה של ליטה, הייתה מקום שנקרא ישיבת מיר, הייתה בעיר שקראת מיר, על גבול ליטה ופולין. הייתה שם בחורה, היא התייתמה בגיל צעיר והייתה מאוד נמוכה. והיא הייתה יתומה, היא הייתה נמוכה מאוד, והיא לא זכתה, ואין לה כסף, כי היא יתומה. והמשאת נפשה להתחתן עם בן תורה, מישהו שלומד תורה, קרא צדיק כזה, באמת מיוחד. עכשיו, עם כל הכבוד עם הרצונות שלה, אבל אף אחד לא רצה אותה, גם כי אין לה כסף וגם כל מיני, כל הדברים מסביב, לא הסתדרה. היא הייתה ספרנית, והתפללה והיא רצתה, וכל החברות שלה כבר נשואות, והתחילה לפחד. התחילה לפחד שחס ושלום, אולי אני אשאר לבד, הזמן מתקתק, וזה מאוד מפחיד.
עד שהגיע למצב הסיפור שהיה, אני ראיתי את זה בספר שנקרא סביב לשולחנו של מגיד. נראה לי זה הרב פסח קראון, מארצות הברית. ואז לצורך העניין היא כתבה מכתב לקדוש ברוך הוא. כתבה לו מכתב, היא ספרנית, ישבה כתבה מכתב. לאבי שבשמיים, ושפכה את ליבה. אני רוצה להתחתן, וכאילו, מה הבעיה, תת לי משהו. והיא ממש שפכה את הלב כבר מאוד, והיא רוצה בן תורה, אני מוכן להשקיע את הכל. כתבה מכתב מאוד מאוד מרגש, סגרה אותו, חתמה אותו, כתבה לאבי שבשמיים, הלכה לאיזה צוק, חיכתה לרוח, ושלחה את המכתב. והמכתב, טי-טי-טי-טי-טי, עשה את דרכו, נח שם על איזה שיח למטה במדרון, והלכה לביתה, וכאן זה נגמר. יום אחד, אחרי תקופה, הגיע בחור, שהחליט לעשות התבודדות. הלך למטה בערוץ של הנחל, הולך, הולך, פתאום רואה מכתב, כתוב לאבי שבשמיים. זה לא הוא, אבל בכל זאת, מה, בוא, כאילו, זה סתם מעניין, כמו פתקים מהכותל, אתה מגיע. בוא נראה מה אנשים כותבים, אולי זה הפתק של אובמה, אבל זה מעניין, מעניין לקרוא. הוא פותח, רואה מכתב, ממש מרגש, באמת, נראה בחורה צדיקה, אבל ברמות אחרות, והוא מחליט שהוא רוצה אותה, הוא רוצה אותה. והוא ניגש לישיבה, וקשת ראש ישיבה להתחיל לברר מי, מה היא, שיינה מיריאם, ככה קראו לה. שיינה זה יפה, יפה מיריאם. שיינה מיריאם, והם התחתנו, תקשיבו טוב, למרות שהייתה בשש שנים גדולה ממנו. עם כביכול כל החסרונות, תבין שזה יגיע, זה יגיע. ולכן חזר לא מסתם, אני אחזק פה את הרווקים הרווקות, כתוב שהרי שזיווגו של אדם קשה כקריאת ים סוף, נכון? למה שמיד זה גם דווקא לקריאת ים סוף? הוא יכול להיות קשה כמו אגוז. חסר כאילו דברים קשים בחיים, כאילו מה... לא, כמו קריאת ים סוף. אז קריאת ים סוף לצורך העניין, זה אחד האירועים שהיו לעם ישראל, שהם הרגישו חסרי אונים. מה זאת אומרת חסרי אונים? הם עמדו מול הים, ועכשיו מצרים רוטפים אחריהם, חיות רעות מכל הצדדים, והם עובדים חסרי אונים, אנחנו עבודים. אין לנו דרך, גם, מה נעשה? מה נעשה? אז אין מה לעשות, ואז אמרו לנו את הדבר הכי לא הגיוני, כנסו למים. איזה רעיון מדהים. עכשיו אנחנו בורחים, כאילו, אתה אומר... עם שלם להיכנס לתוך המים, זה כאילו, זה ודאי התאבדות, גם בלי המצרים להתאבד עכשיו. ודווקא זה מה שהיה, שכמו שפתח להם את הכל. לכן אנחנו לא יכולים לדעת מאיפה הישועה מגיעה. דווקא מאיזה כיוון שאנחנו בחרים, רק תשתדלו לא להרוס, כי אני חייב לציין פה שתקשיבו. איזה רב אחד, לא יציין את שמו, אולי זה גם לא הוא. הוא נתן איזה דרשה, והוא אמר, תראו, אתם נפגשים עם בן הזוג, צריכים להכיר אותו. צריכים להכיר אותו, אז תבחנו אותו. תבחנו את הבחור, תעמיד איתו באיזה ניסיון, תראי מה הוא. כי בפגישות הוא יהיה נחמד כזה, עדין, חייכן, לארג', תבחני אותי. תקשיבו טוב, הם יצאו לפגישה, שבו באיזה לובי של בית מלון, והיא אומרת לו, אוי, שכחתי מפתחות של האוטו. סליחה, שכחתי משהו באוטו שלך, אני אוכל להביא אותו שנייה? אמר לה, בסדר, את המפתחות של האוטו, הלכה, אחרי 5 דקות חזרה. שימו את הפגישה, מאוד נחמד, באים לאוטו, הוא בא להקפיץ אותה לתחנת אוטובוס, אין אוטו. הוא אומר לה, תגיד, נהלת האוטו? אני אומר לו, כן. מחפש עם השלט, אתה יודע, כאילו, אולי ישמוע קיקי, שהאזעקה, כאילו, חכה, אז פתאום הוא רואה את האוטו 100 מטר משם. הוא מסתכל עליה, היא אומרת לו, אתה יודע, סיפור שהיה, רק רציתי לבדוק איך אתה עומד במצבי לחץ. הבחור אומר, אוקיי, סבבה, אני מקווה שמעתי, אוקיי. נכנסים לאוטו, נוסעים, פתאום האוטו שם מתחיל זגזג, זגזג. הוא אומר, אופה, נראה שיש לי פנצ'ר, רוצה בצד, אמרתי, תצירי, אם יש לי פנצ'ר, היא יוצאת, הוא הבריז לה. שלח לה אס-אמס, רציתי לראות איך אתה אומר מצבי לחץ. וזה התפוצץ, כמובן הם לא ישירו את הש... זהו. מה זה, סליחה שאני אומר, אל תעשו כאלה שטויות, כאילו. כי אמרו לי, לא, הרב אמר שיש כל מיני שיטות, כאילו, לבחון את הבחור. תהיה איתו בפגישה, תזמיני קפה, וכביכול תשפכי את זה עליו, בטעות, כאילו, תראי איך הוא מגיב, או תאחרי לו, תראי איך הוא מגיב, מה זה הדברים האלה, כאילו, בוא נתעלל בו, רגע, בוא נשרוף אותו קצת, תראי איך הוא מגיב, ו... בסדר? אז אנא מכן, לא לעשות את זה. זה נכון שאני אגיד לכם, זה גם כן סיפור שהיה על הסטייפלר, זכר צדיק קדוש לברכה, אבא של רב חיים קניבסקי, רבי יעקב ישראל קניבסקי, זכר צדיק קדוש לברכה, הוא באמת בחן את ארוסתו לפני שהם התחתנו, אבל בחינה קצת שונה, כמובן הוא סיפר לה, הוא סיפר לה סיפור שקרה לו, והוא שאל אותה אם היא מזדהה איתו. הוא סיפר לה שהוא היה בצבא הרוסי,
וביום הראשון שגייסו אותו, זה היה לפני שבת, אז הוא אמר, בא למפקד, מפקד רוסי, ואמר לו, תשמע, הנה עכשיו שבת, הולכת להיות, אז תדע שאני, אתה לא יכול להשתמש בי, אני בשבת לא, אם זה לא פיקוח נפש, שכח מני, שכח מני, לא עושה כלום. בשבת אני לא עושה כלום, אני אין בעיה יום ראשון, תן לי איזה עבודות שאתה רוצה, מה שאתה רוצה אני אעשה, אבל יום ראשון אני מוכן, שבת אני לא מתפקד. בסדר, רק פיקוח נפש, תקרא לי, אני אבוא, אבל אם לא, אז לא. המפקד הרוסי כל כך התעצבן מזה, כאילו, מי אתה? אתה כולה, באת פה איזה טירון, שאתה מתחיל להגיד לי שאתה לא עובד, כן עובד? הוא אמר, אתה יודע מה, סתם של הספורט, אני מוכן לתת לך הזדמנות. אני אעשה שתי שורות של קוזאקים. קוזאקים זה חיילים ש... קוזק, בלעד קוזק זה פורק עול או חופש כזה, שחרור, זה עיקרים שהכשירו אותם, הם היו מאוד אכזרים בעיקר ליהודים. אני אעשה שתי שורות של קוזק, אם אתה תעבור באמצע, כל קוזק מוריד לך מכה בראש, אם אתה שורד עד הסוף, קח את השבת. ואז אתה אומר, אני מוכן. עשו שתי שורות והוא התחיל ללכת באמצע. והם מכים בו, טרח, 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 סיים את הכל, והוא אמר אז לארוסתו, אני שסיימתי הרגשתי התעלות אדירה, אדירה, עונג, עונג עילאי שעמדתי בניסיון. הוא אומר לה, אני סיפרתי את זה לחברים שלי והם די זלזלו, הוא מסיים, כל אשריך, אשריך. את מבינה את זה? היא אמרה לו, כן. והם התחתנו. זה היה כאילו, מן מבחן, אבל זה עוד לגיטימי, בסדר? אם כאילו היא מבינה דברים שעברת, חוויות וכן הלאה. אז הנקודה הזאת של פחד, או בכלל, כל דבר, זה לחתוך אותו לחתיכות קטנות. זאת אומרת, שוב, שיטת הסלמי עובדת, יש לי אתגר מסוים, יש לי איזה קושי מסוים, אני פורס אותו לפרוסות קטנות. מתמודד אותו שלב אחרי שלב. ולכן, הבעיה, שוב אני אומר, שאנחנו רוצים להיות מנצחים. אני אראה לכם משהו שהנביא מספר קצת, קצת לא פשוט. היה אדם שנקרא שמשון, אתם שמעתם עליו? שמשון הגיבור. איך קראו להורים שלו? אני אגלה לכם, אבא שלו קראו לו מנוח, זה התנך מספר, ואימא שלו, זה דבר שהגמרא מספרת, קראו לה צללפונית, יפה מאוד, צללפונית, סגולה לידה קלה, באמת, מי שתזכור את זה, תגיד לי צללפונית, אז ככה אומרים, לצורך העניין, אימא שלו צללפונית, אבא שלו מנוח, שניהם לא זכו לילדים, שמשון היה בן היחיד שלהם, אני אגלה לכם משהו מהפסוק, והיא אחד מצרעה, זה שמקום, ממשפחת הדני ושמו מנוח, ואשתו הכרה ולא ילדה. אומר המדרש, הם התחילו להתווכח מי הבעייתי. היא או הוא? הוא אומר לה, עם כל הכבוד, נראה לי הבעיה בך? היא אומרת לו, עם כל הכבוד, נכון? איזה אתה. טוב. מגיע מלאך לבשר להם שהיא הולכת להיות בהיריון עם שמשון. אומר הפסוק ככה, וירא מלאך השם אל האישה. עכשיו כתוב, וירא מלאך השם אל האישה, זאת אומרת, היא צדיקה. אחרת המלאך לא היה מגיע אליה, המלאך לא כאילו בא אנשים ברחוב, מה קורה, אתה בא לך, שוחח איתי ככה? לא, מלאך מתגלה לאנשים צדיקים. אז ממילא תלמדו, יקיריי, שמי שאומר לך שנגלו אליו מלאכים, והוא לא צדיק, אז זה לא מלאכים. זה אולי, כן, זה... כן. ויאמר לי, הנה הרך ויולדת בן. עכשיו תקשיבו טוב, אז הוא אומר לה, את הכרה, אבל את תלדי. זאת אומרת, מי הבעייתית? היא. כשהיא באה לבעלה, היא לא אומרת לו את זה ככה, היא רק באה ואומרת לו, תדע לך, במה, ותבוא האישה ואת אומר לי, אישה, איש אלוקים בא אליי, הוא מראה הוא כמלאך אלוקים, ואמר לי, הנך הרע וילדת בן. היא לא אמרה לו, הוא אמר לי שאני הבעייתית, אתה צדקת. תראו מה, אישה צדקת הייתה, ובכל זאת, היה קשה לה להודות, צדקת. אחת הבעיות העיקריות שלנו, אדם לא מוכן, מה שנקרא, להוריד את הראש. הוא יתווכח איתך, הוא יתבצר בעמדות שלו, תודה שטעית? לא. אתה אולי צודק, אבל אני לא טעיתי. דוגמה נוספת, תראו דבר יפה. יש שבעה שנכנסו בחייהם לגן עדן. אחד מהם היה אליעזר עבד אברהם. למה הוא זכה? למה? מה קרה הוא זכה? בפרשת חיי שרה, אתם תראו בפרשה שם, כתוב... למעלה מ-10 פעמים שאליעזר אומר, אדוני אברהם. הוא מדבר לאנשים, אדוני אברהם, אמר לי ככה, אדוני אברהם וכן הלאה. למה הוא אומר, כלומר, אדוני אברהם? אומר המדרש, אליעזר היה דומה לאברהם שתי טיפות מים. כמה שכך, היה צד לאנשים לחשוב שהוא אברהם. עכשיו, נגיד אם הייתי כפיל של איזה שחקן, והיו פונים אליי כאילו, יו, אתה?
כן, זה אני. למה לא? אתה מבין? בעיה שלהם, הם חשבו, אני לא אמרתי להם כלום. אז אליעזר לא רצה, חס ולא ליהנות מכבוד, מה שנקרא, שלא מגיע לו. אז כל אמר, אדוני אברהם, אני העבד שלו. אני לא הוא, אני העבד שלו, אני העבד שלו. למשל, שני אחים, שאחר נגיד הוא מאוד מצליחן. אז זה לא פשוט להיות אח של, או אחות של. זה מאוד קשה. אם אתה אבא של, אז אין לך בעיה, כי זה כבר זה גאווה שלך, זה הבן שלי. להיות אח של, או אפילו למחם, אישה של, או בעל של, זה מאוד קשה. זה הרגשה שכביכול, הוא, ומה אתה? אז אני אומר שפה הוא דייק, ואמר, אדוני אברהם, אמר את זה למעלה מ-10 פעמים. לכן, בגלל שהוא אמר את זה, אני קורא לך מה שמדרש אומר, כיוון שזיווי כונין, זה הזיו הפנים שלו, של אליעזר היה דומה לאברהם אבינו, כדי שלא יטעו בו בני אדם ולחשוב שזה אברהם, ולכבדו כיאות לאברהם, חשש שלא ייהנה לחינם, הנאה שלא מגיעה לו, אף לרגעים אחדים, אפילו לשנייה. מפני זה היה מדגיש ואומר, כל פעם, אדוני אברהם, כדי להקטין ולהנמיך את עצמו, להסיר מסווה שזיו פניו, ואלו 10 דרגות מעלות של אמת והענווה, לכן זכה להיות משבעה שנכנסו בחייהם לגן עדן. פה כתוב שבעה. השאלה מי צודק, הסרט או... אז לצורך העניין, הנקודה העיקרית היא... סדרה, מה, הסרט? חגיגה. לצורך העניין, הנקודה העיקרית היא ש... יש שתי דעות, אני חתם את זה, שתי דעות. אז הנקודה העיקרית היא שלמה אדם זוכה להיכנס חי כביכול לגן עדן, אדם שמסוגל להודות, אתה יודע מה, טעיתי, זה לא אני, זה לא אני. אתם דוגמה, עוד דבר אחד קטן, אומר הרמב״ם, מה הורס לאדם בחיים? הרמב״ם במורה נבוכים. הנעת השלטון, הכבוד, השררה והניצחון, היא סיבת המחלוקת והפרעה לאמונת השם וייחודו. אדם שמבקש שלטון, כבוד, שררה, כי היום יש לך ים ספרים, נכנסתי איזה, לא משנה, חנות של ספרים כזה, כמעט מלא, כל ספרי הקואוצ'ינג, תזכה להיות מנצח, איך תרכוש ידידים, איך תשלוט על אנשים, איך תשכנע אותם לרצות אותך ולאהוב אותך. פה היהדות אומרת קצת משהו ההפך. ההפך, אדרבה, אתה יודע לך, ההנאה הזאת של השלטון, שאתה למעלה, אתה, הכבוד, השררה, מה עדיף להיות, שכיר או עצמאי, או עצמאי, כבוד הרב, נכון, בינינו, אבל גם תהיה עצמאי, אל תתנסח מעל אחרים, זה שליחות שלך. הכבוד, השררה, הניצחון, היא סיבת המחלוקת והפרעה לאמונת השם וייחודו. לכן תראו מה כתוב ספר החסידים, רבי יהודה החסיד, הוא כתב ככה, אם ניצחת את חברך, אל תשמח. מוטב שתהיה מנוצח משתהיה מנצח. תראה מה זה. נראה אותך מפסיד, מה אכפת לך? אין, אני אומר על עצמי אפילו, אני שחקתי חיוב עם הילדים שלי. ניצחתי אותם. היי תפסיד, למה? תן לי בבקשה טובה. כאילו... אבל אני יותר טוב. אתה מבין? עדיף שתהיה, אני פשוט לא קראתי את זה, עכשיו אני קראתי את זה, ואם אתה יודע, אז אתה נותן לנצח. פעם השני, אני אשחק איתם, אני אתן לנצח, מי לדעת. אבל אולי הילדים שלי זה לא טוב, כי הם צריכים להרגיש שהאבא הוא... לא, שיעריכו את אבא, לא אותי בהכרח. אבל סתם ככה אתה מתמודד עם מישהו אחר, תראו מה אומר לך פה. מוטב שתהיה מנוצח, שתהיה מנצח. למה שהמנצח את חברו בעולם הזה? תראו מה הוא אומר. המנצח את חברו בעולם הזה, מוסרים אותו ביד המנוצח בעולם הבא. ואל יהיה לך לצער, אם נצחחך. כי ממנו תלמד ותוסיף חוכמה. ואם תנצח, מה תרוויח? הוא אומר ככה, אם אתה מנצח, מה אתה מרוויח? סתם כבוד, הרגשה, כן, היא תותר. אם אתה תפסיד, אז יגרום לך לשפר את עצמך, לבדוק למה הפסדת, לפעם בא להתחזק יותר. אז עדיף שתהיה מנוצח מאשר מנצח. נקודה מעניין שסתם אנחנו צריכים להתחזק. ולכן, סתם תדעו לכם בכתוב ביורה דעה, איך בודקים בהמה אם היא קשרה או לא. כמובן יש מפריז פרסה מעלה גירה, אבל זה לא נקודה עיקרית. תלטף את הבהמה. אם היא תרים את הראש, תמאה. אם מורידה את הראש, קשרה. תדעוק, תבוא לסוס, תלטף אותו, תראו אותו, מרים את הראש. תבוא עם כבשה, כן. וקיצור, שאלה מה? כי ככה אומר פה דרכי משה, סימן הדבר, לב נשבר ונדכה, אלוקים לא תבזה. ודכה עוד שפל רוח, אשכון. שקדוש בוא נמצא דווקא עם אלה שככה זה. לפני שאנחנו נסכם.
להפסקה, כאילו, לצאת להפסקה כמונה. ובהפסקה תחשבו על שאלות שבא לכם לשאול וזה מעניין אתכם. דבר אחד אחרון. המושג של שיטת הסלמי, אנחנו נזכור אותה לכל שלב שנעשה בחיים. כל פעם שאתם נתקלים באיזושהי בעיה, תזכרו, תפרסו אותה לפרוסות. זה לא שזה דאגות, זה פחדים, זה אני רוצה להתקדם ממך רוחנית. אני רוצה רב אהרון ליבשטיין, אני אחד מגדולי ישראל, ועם איזה ארגון מסוים, ושאלתי אותו, הארגון הזה ביקש שאני אשאל אותו, נגיד אדם רוצה להתחיל יהדות, אוקיי, הוא שמע, משה אמת, תורתו אמת, רוצה להתקרב ליהדות. מה עם שלושת המצוות שהוא יעשה? בהתחלה. מה שלושת המצוות שהוא יעשה בהתחלה? מה התחלה? כאילו, מה להתחיל? לפרוס לי לפרוסות? מה הוא יעשה? אז הוא אמר לי, תפילין, יניח תפילין, ציצית, אבל לא חייב עם כיפה, כאילו זה לא סט. יכול להיות ציצית בלי כיפה. כאילו, לשים את זה סתם, אתה מתחת לבגדים, שלא יראו, אף אחד לא צריך לראות שום. זה לא כאילו, אתה שכאילו, אי, אני דתי. תפילין, ציצית, והוא אמר לי, שבת. אז אמרתי לו, כאילו, עם כל הכבוד כבוד עליו, שבת זה תיק, קייס קייס עכשיו, אתה מפיל עליו. אז הוא אמר, שילך להתפלל בשבת. תראו זה יופי, שילך להתפלל, שיבוא לתפילה, לא, מה שנקרא, לא עולה כסף, תבוא לתפילה. ככה, לאט, בואי התרשמתי מזה, כאילו כל פרוסות פרוסות, כל אחד מאיתנו שיפרוס דבר מסוים, ככה אותו דבר, יש משבר בשלום בית, חס ושלום, יש משבר בהרבה דברים, תחיה את הרגע קודם כל, תפרוס את זה לפרוסות, אל תעשה מזה שחור לגמרי, תעשה צעד אחד כי זה אתה מסוגל. הדבר האחרון זה באמת שתבין שאפילו צעד אחד אבל יש לו השלכות. גם סיפור שהיה, שתי נשים שישבו באוטובוס והם שוחחו. צוחחו על פגישת שידוכים כזה, והם דיברו על איזשהו בחור אחד, והם לא שמעת שנגיד סתם, שם בדוי כמובן, שמעת שרחלי נגיד יוצאת עם הבחור הזה? מה זה? לא מתאימה לו? לא, סליחה שאני אומרת לך, מה זה מעליו? ב-20 דרגות, הוא בחור נחמד, אבל לא... היא בלי עין הרע, מה, איך היא נפלה ברשת של הבחור הזה? והשנייה, כן, באמת, לא, בחור קצת, לא, הוא נחמד, הוא טוב, אבל הוא ממש רדוד יחסית אליה. ואז מישהי דופקת להם ככה על הגב מאחורה, ואומרת להם, תודה שאתם אמרו לי את זה, כי אני אמא של הבחור הזה. טוב שאתם אמרו לי את זה, כי אחרת באמת, היא רואה מתחתנת וזה, אז טוב שאתם אמרו לי, תודה רבה. הם נהיו לבנות. תקשיבו טוב. לא נעים. להבדיל, היה כזה מצב בקולנוע, שתי בנות דיברו. אז אחד מה... יושב מאחורי, עושה להם סליחה, סליחה, אני לא שומע. הוא נכון, זה שיחה פרטית. כן, הוא מתכוון סרט שלא שומע. טוב, קיצור, אבל למי שלא הבין פה מה... מה לא שומע? אז לצורך העניין, האם נהיו לבנות? הגיעה תחנה, האמא באה לרדת. לפני שהיא יורדת, היא אומרת להם, האמת שאני לא אמא שלו. רציתי רק להראות לכם שיכול להיות שכן הייתי אמא שלו. איך אתם עזרות לדבר ככה על אנשים? כאילו, איך אתם לא ערות לרגישות הזאת שאתם באוטובוס, מדברות מה שאתם רוצות? אולי האמת אני מכירה אותו, למה לדבר ככה על אנשים? אז אני אומר שלפרוס את פרוסות צריך לדעת שאפילו פרוסה אחת פעם יכולה להרוס חיים של בן אדם חס ושלום. אני רוצה גם לבנות את זה, אבל מה עושים ואיך עושים, ואם עוד שאלות אני אדבר על זה, נלמד אחרי ההפסקה. הדברות, קפה מדרש, עם הרב פנגר, סוף הדרך. אתה גם בא, גם שומע שיעור תורה וגם נהנה, שותה בירה, כי זה כיף. כיף לבוא לפה, קפה מדרש, ימי חמישי, באמת שמומלץ. כבודו שאל שאלה מעניינת, אני אחזור לה, תגיד אם הבנתי אותך נכון. למעשה, אם באמת הכל מושגח, הכל מלמעלה, מה שנקרא, יש תוכנית אלוקים שהיא זאת שיצא לפועל, אז כאילו, איפה הנקודה שאני יכול להשפיע, לפעול, אם בכלל, אולי אני יכול לשבת בבית רגל על רגל, והדברים גם ככה נקבעו, אז בשביל מה אני צריך לעשות בכלל משהו? הבנתי נכון? אז בוא נאמר ככה, האלוקים כן ברא את העולם בצורה כזאת שאני אתול חלק פעיל. זאת אומרת, הוא יכל לברוא אותי בצורה כזאת שאני לא צריך לאכול. בשמה הוא אילץ אותי כביכול עכשיו לחפש אוכל וכן הלאה, ומעבר לאוכל אני צריך גם יותר מבעלי חיים אפילו, בעלי חיים אחרים, הם לא צריכים לזרוע, לחרוש, לקצור, לברור, לאפות, לבשל, לא שמענו כאלה דברים.
ואתה רואה שזה כן ניתן לנו, גם בצד הגשמי וגם בצד הרוחני. למשל, אם הקדוש ברוך הוא רוצה אותי נימול, הוא יוכל לברוא אותי בצורה הזאת. למה הוא יצר כאילו עכשיו, כן, תעשה ברית מיל, למה, תמיד, אם אתה רוצה, בוא ניסה חופשי. אז למעשה צריך להבין בכלל שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו לעולם מסיבה מסוימת. הרי יכולנו להישאר בעולם רוחני, עולם של נשמות, כמו שהתורה אומרת שבעצם לפני שבאנו פה לעולם, ואחרי שנהיה פה בעולם, אנחנו חוזרים חזרה לאותו מקום פחות יותר, רק אמורים לחזור משודרגים יותר. אז כל הסיבה שירדנו פה לעולם זה לעבוד. אדם לעמל יולד. כמה שכך, העמל, העבודה, היא בעצם הניסיון שלי. גם אדם הראשון שנברא בגן עדן, שזה היה עולם רוחני, זה לא מה שאנחנו מכירים, הוא בא לגן עדן לעובדה ולשומרה. מה זה לעובדה ולשומרה, אומר הפסוק? מה, הוא בא לעבוד מה? להיות גנן? לשמור מפני מה? מה, הוא שין ג' עכשיו? אלא לעובדה מצוות עשה, לשומרה מצוות לא תעשה, זאת אומרת, אותו רעיון, אני חייב לעשות כדי להיות מתוגמל לטוב או לרע. אז כמו שאני חייב לאכול וכן הלאה, אני ככה צריך לעשות השתדלות. ההשתדלות היתרה שאני עושה, כמו שאמרתי, בניגוד לבעלי חיים, בעל חיים לא הולך לעבוד. בעל חיים לא צריך ללמוד באוניברסיטה כדי לרכוש מקצוע. האדם הוא היצור היחיד שנאלץ לדבר הזה. אפילו לא להגיד לאוניברסיטה אם הוא לא רוצה, אבל מצדי הוא חייב את שוליה של מישהו ללמוד את המקצוע וכן הלאה. כל זה בעקבות חטא אדם הראשון. בגלל חטא אדם ראשון נגזרה גזרה על כל מין האנוש, בזיעת אפיך תאכל לחם. כיוון שכך הוא חייב איזושהי השתדלות מסוימת כדי לקבל את מה שנקצב לו. כמה השתדלות? תלוי ברמת הביטחון שלו, ככל שרמת הביטחון גבוהה יותר יכול פחות השתדלות, אבל משהו חייב לעשות כדי לזכור את מה שהוא בעצם נקצב לו. אז האם אני יכול להשפיע על התוכנית האלוקית או לא? ברמת העיקרון, כן אלוקים נתן לי את ההגה בידיים שלי. אני אחראי לגורל שלי. אם אין אני לי מי לי, אומרת המשנה באבות. אני חייב כן לעשות. רק מצד שני, אני יעשה, התוצאות יהיו ביד הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, אני מחויב להשתדל, מה יצא? אז הפסוק אומר, לא עליך המלאכה לגמור, ואי אתה רשאי להיבטל ממנה. זאת אומרת, אתה לא חייב לסיים את העבודה, אתה חייב להתחיל. מה יצא בסוף? זה ביד הקדוש ברוך הוא, זה התוכנית האלוקית. ילד הזקן אומרת, אם אין אני למי לי, כשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אם מתי? אז לצורך העניין, הנקודה העיקרית, שאם עכשיו שאם אין אני למי לי, אולי אני אחשוב שתשמע, הנה תראה, בוא נה, כביכול, תוציא את בורא עולם התמונה, אחי, אני מסודר. אם אין אני למי לי, לא צריך להתפלל, לא צריך לחשוב, אני הכל, כוחי ועוצם ידי. זה אחד הדברים המסוכנים, מסוכנים ביותר, שיש מדרש שאומר שהיו ארבעה מלכים. מה שביקש זה, לא ביקש זה. מלך ראשון היה דוד המלך. דוד המלך במלחמה שלו נגד הפלישתים אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, ארדוף אויביי ואשיגם. זכה אותי לרדוף אחרי האויבים שלי, כסח בהם. זה היה דוד. היה מלך אחר שנקרא יהושפט. יהושפט אמר לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מבקש ממך, אני רוצה לרדוף אחריהם. ולא להילחם, רק אני ארדוף שהם יברחו, ימותו, ישירו את הנעליים כמו האלה וששת הימים ויברחו. עשה הבן שלו, א' סמך א', הבן של יהושפט, הוא ביקש, תראה, אני לא רוצה אפילו לרדוף אחריהם. אני אתפלל, ריבונו של עולם, וואלה, אתה מחסל אותם. תהילים נגד תהילים. האחרון היה חזקיהו המלך. הוא אמר, תראה, אני לא עושה כלום. אני הולך לישון, ריבונו של עולם תטפל בהם. וכך היה. באו צבא אשור, שהיו 180 אלף ראשי גייסות, 180 אלף ראשי גייסות, ראשי גייסות הכוונה היא מגדים או מחתים, כולם 180 אלף כאלה גדודים מגיעים על עם ישראל, כל צבא אשור מגיע, סנחריב המלך בראשם, חזקיהו שהיה המלך, אומר לכל עם ישראל, הביתה, להפקיר שמירה, תלכו לישון, אין כלום, כלום, לישון, בבקשה לישון. בלילה מגיע מלאך, נוגף בכל צבא אשור, כבר בוקר פגרים כולם. שואלים חזל, מי יותר גדול ממי? מי כאילו הצדיק פה מה שנקרא? דוד, שאמר אני הולך לרדוף אחריהם להילחם בהם, יהושפט שאמר אני לרדוף אחריהם, עשה הבן שלו שאומר להתפלל, או חזקיהו שאנחנו לישון. מי הכי צדיק? כאילו מי חזקיה? כאילו מי הדמות שאנחנו צריכים לחכות אותה כביכול? יפה. מה? מי אמר דוד? לא תתבייש, אתה צודק. התשובה היא לא, אין כזה דבר, תקשיבו טוב. יש כלל בגמרא, הגמרא אומרת, תמיד יש כרונולוגיה של אנשים. למשל, זה הולך ככה, אם אני אשאל את הרב שלי, סתם, כדוגמה, עוד שאל אותי, מי יותר גדול, אתה, אני, או הרב שלי? אני אגיד לך, 100% הרב שלי. לא בגלל שאני מצטנע פה, שאני ענב, אני אומר לך, הרב שלי לוקח אותי בהליכה בכל הדברים, גם במצוות, גם בלימוד תורה, גם במידות, הכל. אם אני אשאל את הרב שלי, כבוד הרב, יש לי שאלה.
מי יותר גדול? בכל הבחינות, אתה או הרב שלך? מה הוא יענה לי? הרב שלו. הרב שלו. לא מתוך ענווה, הוא יודע שהרב שלו הרבה יותר ממנו. אני שואל את הרב שלו, וכן הלאה וכן הלאה. יש כלל בגמרא, אם הראשונים כמלאכים, אנחנו כבני אדם. אם הדור הקודם נגדיר אותם כמלאכים, אני יחסית אליהם בן אדם. אם הם בני אדם, אז אני כמו חמור. ואפילו לא חמור של רבי פנחס בן יאיר, שהיה חמור אינטליגנט, חמור, חמור. מישהו אומר, בגלל מחירי דלק כאלה, פלא שהמשיח יבוא על חמור. אבל לצורך העניין, מה זאת אומרת? יש ירידת הדורות. דוד היה מלך הראשון. לא שייך בחיים שחזקיהו, שהוא יחסית אחרון, יהיה יותר ממנו. לא יכול להיות. אז מה קורה פה? אלא תבינו ככה. אחד הדברים שהיהדות בנויה על זה, שיש פסוק שאומר ככה, הכל כל יעקב והידיים ידי עשיו. הכוח של עם ישראל זה בפה. אנחנו אף פעם לא תראה בתנ"ך משתבחים בכוח הזרוע שלנו. לא. אנחנו יהיה לנו צבא, נלחם והכל, אבל תמיד יודעים שהקדוש ברוך הוא יחליט. אם גם יהיה לנו צבא הכי טוב בעולם, כמו צבא בר כוכבא למשל, שזה צבא של חיות, חיות אדם על מך. בר כוכבא היה בודק את החיילים שלו, מי מסוגל לעקור אגודל בנשיכה. אתה מסוגל, התקבלת. אז החכמים אמרו לו, עד מתי אתה עושה את בני ישראל בעלי מומים? שתהיה לי בריא, את החיות חיות, אבל... אז אמר להם, איך אני אבדוק אותם? אני צריך איזשהו בדיקה לסיירת. אמרו לו, אתה תעשה אותם עוקרי ערזים. מה זה עוקרי ערזים? תוך כדי רכיבה על סוס, מגיעים לעץ ערז, תופסים אותו, עוקרים אותו. תוך כדי רכיבה. תנסו את זה בדרך הביתה. תוציאו את היד בחלון. אחי, אתה נשאר. אז תבין, היה להם צבא של העריות. ובכל זאת נחרב בית המקדש השני, למה זה לא קשור לכוח הזרוע, זה קשור למאזן הזכויות של עם ישראל בשמיים. אז זה הולך ככה, יש אחד מהדברים הכי מסוכנים, זה נקרא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. כאילו אני. דוד המלך היה הכי צדיק, והוא אמר אני יכול גם לצאת למלחמה, גם לרדוף אותם, גם להרוג בהם, ולדעת לא עשיתי כלום, זה רק הקדוש ברוך הוא. רק הקדוש ברוך הוא. יושפט אומר אני לא בדרגה הזאת. אני יכול לרדוף לכם, אבל אם אני ארוג בהם, אני אגיד, ראית אותי? כן, אני תותח, אני תותח. אני סייר מתקל. אז אני פחד. אז אני רק ארדוף אחריהם, ואלוקים אתה תעשה את השאר. עשה הבן שלו אמר, תשמע, אני לא כמו אבא שלי. אפילו אם רק אני ארדוף אחריהם, אני אגיד, ראיתי את הפחדנים. והנה, אני. אז אני אגיד תהילים, וזה מה שאני מסוגל. יושפט אמר, כי בכל במילים שלנו, אני הכי גמור. אני אפילו מגיד תהילים, אני דרגת הייתם לזה, אני למה לקחה, ככה. הוא אמר, אני אלך לישון, זה 100%, אני לא עשיתי פה איזה משהו. רק הקדוש ברוך הוא. לכן לצורך העניין, אני אומר, אני צריך להגיד, אם אין עלי לי מי לי, נכון, אתה חייב איזו השתדלות. אבל תמיד לזכור, אם אני לעצמי, מה אני? מה אני מסוגל? אני מסוגל לבד, רק בורא עולם.